אז תראו את אח שלי משחק ב-1v1. הנה הסקין. מהמם. יאללה, עכשיו הוא מתחיל. טוב. עכשיו אני נחת בבית הוורוד הזה. הנה הבית הוורוד הזה. יש בן אדם מתחתיי. הנה בן אדם. וואי, איזה בן אדם. שיקוי מגן מול החיים, מול הבן אדם. זה יכול להיות הגיוני. זה אפשר מי יורים? עליי? אתה רוצה? איפה אתה יורה? רגע. איך הוא לא יכול למות? הבן אדם הזה לא יכול למות. כמה יש? יאללה, עוד משחק. עוד משחק. לפעמים יהיו סרטונים שלי של טוקה בוקה, ולפעמים יהיו סרטונים של אח שלי של 1v1 לול, או שיש עוד משחק שנראה לי יהיה. אולי רובלוקס. אולי שרובלוקס הוא יהיה של שתינו. לא, רק שלך. יכול להיות. או שגם שלי. טוב. כן. עכשיו זה המקום האחרון שאני נוחת פה. כי פה אף פעם לא נוחתים אנשים. גם בבית שם לא נוחתים אנשים, אבל באים לשם אנשים. זהו. אז הסרטון נגמר. אם הטעות פעמיים נפסל, הסרטון נגמר. כן, אני יודע. אני עושה משהו, אני לא יודעת מה הוא עושה. מי שיודע שיכתוב בתגובות, אני יודע מה הוא עושה. אתה מחליף סקין? עכשיו אני עושה... תעשה צמד ככה. עכשיו אני... שתי משחקים האחרונים שיהיה צמד. אני עושה אחד אימון ואחד צמד. אחד אימון שזה רק אני, ואחר כך אני עושה צמד. של באטל רויאל.
יש לו לפחות חיים. רק שיהיה לו... לא, אין לו. אני 2 HP. ראיתי 2 HP. עכשיו זה רק לעשות את הצמד, ואם אני נפסל או אני מנצח, אז נגמר הסרטון. לא. אם אתה מנצח יהיה עוד משחק אחד אחרון, אם אתה מפסיד אז לא יהיה שום משחק. כן. נגמר הסרטון. נכון. אני יודע לי שיש לך את כל העולמות בתוך הבוקה. בסדר. עכשיו צמד. עכשיו זה. עשיתי יחיד. יחיד? לא, זה לא עשה לי צמד. הנה. עכשיו אפשר לשחק. יש לי היה לי 36 יהלומים, אבל בגלל שבזבזתי על סקינים, אז בגלל זה יש לי 12. אני נוחת בהמבורגר בגלל שאני רעב. תיבה, מה יצא לי? משהו טוב? אקדח זה גם יורד טוב. הנה יש. אני לא מבינה במשחק הזה, אז הוא אמור לדבר. עכשיו, אני אלך פה זה הבית ספר של זה, רגע, הנה יריות. פה 10. רגע, אם אני מת עכשיו, זהו, נגמר הסרטון. אם חבר שלי מנצח, אז יש עוד משחק, נכון? אם אתה מנצח, יש עוד משחק. אין עוד משחק. אין משחק, וזהו, זה הסרטון שלנו היום. ביי.